ואני רוצה שתראו את אוגדה 36, שראינו לא מעט מהם. עכשיו אנחנו רואים את המסך. יצאו מעזה. יצאו ממש הלילה מעזה, זו התמונה הכל כך מפורסמת בזכורה שהם השתלטו על מפקדת חמאס. ועכשיו אני רוצה שנראה כמה מהדברים שאמר להם אתמול מפקד חטיבת גולני, אלוף משנה יאיר פלאי, מהרגע שהם יצאו מעזה. בואו נראה. לוחמים, היו גרים בעצמכם. גולני בקרבות בעוטף עזה, לא נופלת מגולני של תל פאקר, הבופור והקרמו. אתם דור הניצחון. ברית נצח קרוצה לנו 83 אחינו שנפלו במערכה על הגנת העם, על הבטחת דור העתיד. לוחמי חטיבת העם, אנחנו אחראים ליחד הישראלי, את הלכידות של החזית נביא לעורף. עם אמונה בצדקת הדרך, קטלניות ואנושיות, כאן קודקוד. גאה בכם.